go deep in your me, bro. About to hit the club and turn the shoot to a freak show. Look through the peephole, everybody geeked, yo. Need to get girl with an extreme. Need to see six midgets that be fighting, juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo. Everybody's getting geeked, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. What's up, everyone? What's up, everybody in the house? Say hey! אף אחד לא זורם איתי. אני מדבר לעצמי, למסך מחשב. בסדר, מה חדש לנו? אוי, מה, יש לאגים? לא. לא, לא, לא. מה, באמת יש לאגים עכשיו? אם כן, אני יודע איך לתקן את זה ונתחיל מחדש את הלייב, אבל אם יש לאגים, וואי, וואי, יהיה פה בלגן. למה, אני שחזרתי מחול, הדבר הראשון שטיפלתי בו זה האינטרנט. אז אם יש פה לאגים, וואי, מישהו פה יחטוף. לחטוף על הראש חזק. החלפתי 3 פעמים אינטרנט בחודש האחרון מאז שחזרתי. עכשיו נראה שאין, אבל קודם היה. בוא נראה, רגע, אני עושה טרנזישן רק לראות אם... בוא נראה. בוא נראה. אוקיי. עכשיו עובד, נכון? זהו, היה קודם. עכשיו, הנה, הפסיק. תגידו לי שעובד טוב, שאתם רואים אותי טוב, שיש איכות טובה, אני יכול לרקוד, אני יכול לעשות גלים עם הידיים, לעשות סאונד אפקטים. אין לאגים. אומרים אין לאגים. יאללה, בסדר גמור. יופי. יופי, בסדר, ככה זה בסדר. אוקיי, בואו נחליף שיר רגע. אני אסביר לכם מה קורה היום. דווקא יש היום לייב סוף סוף עם פואנטה. סוף סוף יש היום לייב עם פואנטה בשונה בדרך כלל. נעשה ככה. רגע, מההתחלה אבל תשים. רגע. למה תמיד זה? בואו נשים בינתיים סאונד אפקטים, סתם כדי שיהיה להעביר את הזמן. כאילו נעשה כזה. אני מעביר את הזמן עד שיהיה שיר? מה פתאום? מי אמר את זה? אין מושג מה אתם... איפה אתם את הרעיון הזה בכלל? אני סתם שם סאונדים עד שיופעל השיר כי לא שמתי אותו מראש? הצלחתי. מה קורה חברים? בואו רק נגיד שיש היום לייב של הסמכות. בואו רק נגיד. לא יכול לספר יותר מזה שיום אחלה לייב. לא, הנה עכשיו כתוב לי שיש לאגים. אם יש לאגים אתם אומרים לי. כי אם יש לאגים אני פשוט מתחיל מההתחלת הלייב, אני יודע איך לתקן את זה, בסדר? זה חשוב שתגידו. אז היום אנחנו משיקים את העוז... סתם. עוד לא. עוד לא. אבל האמת שיש עדכון לגבי זה היום, ויש הרבה דברים נורא נחמדים היום. אני אומר לכם שאני אעשה את ההשקה בלייב, יהיה פה רמה. מה זה אומר הורייזן? אני אגיד לך, מישהו אומר יש לאגים. נכון? יש קצת לאג, נכון? יש קצת. תנו לי להתחיל את הלייב מחדש, תנו לי 2 דקות, עזבו, 2 דקות אנחנו מתחילים את הלייב עוד פעם, 2 דקות, אתם חוזרים, אתם עושים רענון 2 דקות, יהיה את הלייב, 2 דקות.